יש כאן אווירה משפחתית ומיוחדת. זה שאתה קם בבוקר, מצחצח שיניים עם בן אדם, אוכל איתו בחדר אוכל, לומד איתו. יוצר איתו. בדיוק, ליצור ביחד זה פעולה כל כך מחברת. שמותר לך להיות מוזרה בו. כן, ואז הגעתי לביקורים, מקום שבנוי מווירדוז. מוכשרים לאללה. מה עובר עליך? המקום הזה מכיל בתוכו ילדים מכל הארץ שבאים לעשות אומנות, שבאים לעשות מוזיקה, שבאים לעשות תיאטרון, שבאים להתנתק מהעולם ולעשות את מה שהם אוהבים וטובים בו. אנחנו ממשיכים לעבוד על העבודות שלנו, נעבור ביניכם, נראה איך התקדמתם, לאן זה הולך, מה אפשר לשפר, מה אפשר להעיף. בטוח יש דברים שאפשר להעיף. נוסעים למדבר בשביל השראה ובשביל שקט, וגם לקבל רוח הרבה פעמים. המיקום של בית הספר בקיבוץ עין גדי זה מרחב מרפא ומצמיח ומגונן מאוד. נותן לילדים הרבה שקט, הרבה מקום לגלות את עצמם בתקופה כל כך סוערת. השקט הזו בעיניי זו מתנה וזה הכרחי. אחת, 2, 3. זאת השנה הרביעית שלי בפנימייה. אני במגמת תיאטרון. אני יודעת שזה קשה. אפשר חיבוק? איכס. תודה רבה לכם.